אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם מאזינים יקרים. מה העניינים? אני מקווה שהכל טוב ושאתם מתרגשים בדיוק כמוני לקראת חג הפסח. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 11. והיום נדבר עם דורית לוי מהעיר שדרות, שיחד עם בעלה הם מארחים בערב הפסח את כל המשפחה. נשמע מדורית על הבישולים, הקניות, הניקיונות, וגם נקבל ממנה לא מעט עצות איך לעבור את החג מבלי ליפול מהרגליים, ואיך לא להיכנס למריבות וסכסוכים בין בני המשפחה. ויש גם הפתעה. בסוף הפרק מחכה לכם מתכון מנצח לחרוסת. אז כדאי מאוד להקשיב עד הסוף. אבל לפני שנתחיל, אני מציע למי שלא כל כך מכיר את חג הפסח ואת המנהגים שלו, להקשיב קודם לפרק מספר 10. זה הפרק הקודם. בפרק מספר 10 תוכלו לקבל הרבה מידע על חג הפסח, שיוכל לעזור לכם להבין קצת יותר טוב את הפרק הזה. בנוסף, כדאי לכם להוריד את התמלול המלא של הפרק, כדי שתוכלו לעקוב בצורה טובה יותר אחרי השיחה שלי עם דורית. זה בגלל שהעברית שאנחנו מדברים היא די מהירה, ולא תמיד קל להבין את הכל רק משמיעה. טוב, אז יאללה, נראה לי שדיברנו מספיק. שימו ווליום ובואו נתחיל. קוראים לי דורית לוי, אני גרה בשדרות, אני אימא ל4 ילדים בוגרים, אני עובדת במרכז חוסן בעיר שדרות, מנהלת אדמיניסטרציה. מרכז חוסן זה מקום שנותן טיפולים נפשיים לכל מי שנפגע בפעולות טרור, או שיש לו קושי נפשי בגלל המצב הביטחוני. מי שצריך עזרה מקצועית בגלל הדברים האלה, פונה למרכז חוסן, ושם יש עובדים סוציאליים, פסיכולוגים וגם פסיכיאטרים, שיכולים לעזור להם לצאת מהטראומה, ולחזור לחיות חיים טובים יותר. ועכשיו נחזור לרעיון עם דורית. מה המשמעות של אירוח סדר פסח בשבילך? אני ממש אוהבת גם לנקות, גם לעשות סדר. אני מאוד אוהבת שהבית נקי ומסודר במהלך כל השנה, אבל בפסח יש תחושה כזאת של אביב והתחדשות, והכל תמיד אווירה כזאת של ריח טוב כזה באוויר, של פרחים, לבלוב. קיצור, אני ממש אוהבת את החג הזה. אז פסח בשבילי זה התחדשות, זה הכנה לקיץ, זה להוריד את כל החורף מהגוף, מהחיים כזה. איך מתכוננים בעצם אצלכם בבית לסדר פסח? ואנחנו כבר ט"ו בשבט, אנחנו כבר מתחילים להבין שפסח מגיע, ואנחנו מתחילים כבר לעשות חישובים של כמה מוצרי חמץ לקנות. אנחנו ממש מחשבים את זה ורואים אם אנחנו צריכים לקנות עוד, או
אם יש לנו, אנחנו ממש כבר על זה, כדי שלא נשאר עם הרבה מוצרי חמץ לקראת הפסח. זה כבר ממש המחשבה הראשונית. אחר כך אנחנו בודקים אם אנחנו רוצים לצבוע את הבית, אם אנחנו רוצים להחליף איזשהו רהיט, אם אנחנו חושבים אולי על לעשות חג עם משפחה מורחבת, או רק המשפחה המצומצמת. מה זה אומר לעשות חישובים? איך בכלל מחשבים כמה חמץ צריך להיות בבית? אתה כאילו בודק באמת מה המלאי החמץ שיש לך, כמה אתה צורך במהלך שבוע או במהלך חודש, כאילו מבחינת תפריט, ואתה בודק אם באמת אתה צריך, לפני שאתה קונה משהו בסופר, אז אתה באמת בודק אם אתה צריך אותו, כי אנחנו רגע רוצים לוודא שלא נשאר עם מלאי גדול של חמץ, אז אנחנו ממש מתחילים לחשב את זה. רגע, יש לנו נגיד סתם 4 חבילות של פסטה, אז אם יש לנו 4 חבילות של פסטה, זה יכול להספיק לנו לחודש וחצי, אז אנחנו לא נקנה עכשיו עוד פסטה. אנחנו ממש מגיעים שאין לנו כמעט בכלל חמץ. ממש כאילו מסיימים את כל החמץ. כמה זמן לפני פסח אתם מתחילים עם הניקיונות? אז אנחנו כבר מהרגע שעובר פורים, שזה חודש לפני פסח, אנחנו מתחילים עם לסדר את הארונות, לראות, לעשות סדר כאילו בבגדים. יש בגדים בטוח שאנחנו כבר לא צריכים אותם. יש לנו כלל שאם אנחנו לא לבשנו את הבגד הזה במשך עונה שהבגד שייך לה, אם זה בגדי חורף ולא לבשתי את זה כל החורף, סימן שאני לא צריכה את זה ואנחנו מעבירים הלאה. ואנחנו עושים סדר בארונות ומתחילים לפנות. ואז בעצם אנחנו כבר מתחילים כאילו, אנחנו לא מנקים עדיין את החלונות ואת התריסים, אבל אנחנו מתחילים לעשות סדר בתוך הארון, ולראות מה לא טוב, כאילו מה אנחנו יכולים לפנות. דורית מספרת שאת הניקיונות לפסח היא מנצלת גם כדי לעשות סדר בבית, ולזרוק את כל מה שלא צריך. כאילו יש איזשהו אנרגיה, כשהבית עמוס בדברים, האנרגיה כמו עוצרת כזה. אני ממש מאמינה בזה, אז אני ממש משתדלת לא להשאיר דברים שהם לא שימושיים. מה שלא שימושי, אנחנו פשוט מעבירים הלאה. המשפחה של דורית אינה המשפחה היחידה שמחליטה להיפטר מדברים לא שימושיים לקראת חג הפסח. כדי לחבר בין אנשים שרוצים לזרוק דברים ואנשים שרוצים לקחת, יש להם גם קבוצה בוואטסאפ. יש לנו קבוצה כזאת שהיא כתוב כאילו למסירה בלבד, וזה באמת קבוצה שהיא מאוד מאוד פעילה בשבועיים לפני פסח. לא כולם מתחילים באמת חודש לפני פסח מאחרי פורים, אבל ממש בשבועיים שלפני פסח כן, יש את המסירה מיד ליד, ובאמת יש איזושהי תחלופה כזאת שזה לוקח והוא מוסר, וכולם יוצאים נזכרים. כולם יוצאים נזכרים, הכוונה היא שכולם מרוויחים. עד עכשיו דיברנו על הסדר בארונות, וזריקת כל מיני דברים שלא צריך. אבל מה עם הניקיונות בתכלס? זאת אומרת, מתי עוברים עם סקוץ' ודלי מלא בסבון, וממש מנקים את כל הבית? אז אני נגיד יכולה להגיד שכבר, שעכשיו אנחנו משוחחים, אז כל המטבח שלי כבר כשר, אין לי כבר חמץ בבית. אנחנו יכולים לבשל, השארתי נגיד סיר אחד שאפשר לבשל בו חמץ, אבל אנחנו נאכל רק בגינה, אנחנו לא נאכל בתוך הבית את החמץ. המטבח שלי כבר כשר, אני כבר יכולה להתחיל להכין תבשילים. זה כאילו ממש ברמה של, כי ניקיתי את המקרר, וניקיתי את כל ארונות המטבח, וכן, התכופפתי מתחת לכיור, ומתחת לארונות, ממש ככה. השנה, ערב החג, יוצא על מוצאי שבת. זה אומר שמי ששומר שבת
צריך לבשל גם לארוחת שישי, גם לארוחת הסדר, וגם לדאוג שיהיה מספיק אוכל ליום ראשון. זו לא משימה כזאת פשוטה, כשלוקחים בחשבון שיש גם הרבה אורחים. כמו שעכשיו תשמעו, דורית מספרת שהיא כבר עובדת על זה. התחלתי להרתיח נגיד בשרים או כל מיני דברים שאני צריכה להכין לחג, אז אני כבר התחלתי לעבוד על זה, שזה שישי, שבת וראשון, הכל ביחד מחובר. מי ששומר ולא מבשל בשבת ובחג, אז הוא צריך להכין את כל האוכל כבר ביום חמישי, שכל האוכל יהיה מוכן. זה מורכב. איך באמת מתכננים דבר כזה? באמת ספרי רגע על העניין של ההכנות שקשורות לאוכל. מתי מכינים תפריט? אז זהו, אז באמת בודקים, קודם כל אני בודקת מי מגיע, אם כל הילדים מגיעים, עם הקלות והחתנים, וכמה מתארחים, אם יש לנו, בדרך כלל אנחנו בין 12 ל-16 מתארחים, זה תלוי אם החמות של שני הצדדים מצטרפים גם, ואני מתחילה לבדוק מי מגיע. אחרי שאני יודעת מי מגיע, אני מתחילה לבנות תפריט, ואני שואלת מה הייתם רוצים שיהיה בערב חג, איזה תבשילים. אחרי שאנחנו כבר בנינו את התפריט, כולל קינוח לשלושת הימים, אז אנחנו מתחילים בקניות. אחרי שסיימנו קניות, אנחנו נתחיל בהכנה. בקיצור, ממש שלבים. ומה הולך להיות בתפריט השנה? אנחנו ממוצא מרוקאי, וכל שנה יש לנו מנהג לאכול בשר כבש שהוא עם בצל וצימוקים. הוא מתקתק כזה, הוא לא מאוד מתוק, אבל זה מלוח מתוק. אז אני עושה את התבשיל הזה, ואני עושה מרק שהוא מרק פולים, גם עם חתיכות של בשר. אני עושה פרגיות שווארמה של פרגית. אני עושה אורז, ועוד פרוסות בשר צלי, ותוספת של תפוחי אדמה בתנור. זה כאילו תבשילים שיהיו לערב חג. כמובן שיהיה לנו סלט פירות לקינוח ועוגת שוקולד. אבל יש לנו קודם את שישי, שבשישי אנחנו נאכל רגיל דג עם סלטים פיתות הפעם, כי אי אפשר חלק, כי זה יעשה לנו פירורים, לא משנה, אנחנו נאכל גם בגינה. רגע, שמעתם את הפטנט הזה? המשפחה של דורית תאכל ביום שישי שלפני ערב החג בגינה. אבל במקום חלה שיכולה לעשות פירורים, הם יאכלו בארוחה פיתות. נשבע לכם שאני לא הכרתי את זה. ויש לנו את שבת בבוקר, שכאילו זה לפני שיש את ליל הסדר במוצאי שבת. אז אנחנו נאכל חמין, וסעודה שלישית השנה תהיה כאילו יחסית מוקדמת, בסביבות 4, שזה אני אעשה מרק קניידלח, מרק ירקות קניידלח, וזה מה שיהיה אוכל, כי אי אפשר יהיה לאכול לא לחם וגם לא מצה, אפשר רק מצה מבושלת. אז מצה מבושלת זה בעצם קניידלח. קניידלח זה סוג של מצה מבושלת, יש עוד כמה, יש מצה עשירה, יש כל מיני, ואנחנו בחרנו את זה, וזהו, ובערב יהיה לנו את התפריט של ליל הסדר. כשדורית אומרת את זה, זה נשמע ממש קלי קלות. אבל אני לא יודע מה איתכם. אני אישית לא מאמין שהייתי מסוגל לבשל כל כך הרבה, ולעמוד בכל הלחץ הזה. דורית מספרת שכדי להיות בשליטה על כל מה שצריך לקנות ולהכין, היא עושה רשימה ממש מסודרת. יש לי מחברת
ואני ממש רושמת גם את התפריט של מה אוכלים בבוקר, מה אוכלים צהריים, מה ערב, וליד כל התפריט אני רושמת את המצרכים שאני צריכה לקנות. בסופו של דבר אני עושה רשימה ארוכה שנגזרת מכל התפריטים האלה, וכן, ואני ממש עוברת על הרשימה ומוחקת עד שאני מגיעה לפריט האחרון שאני רכשתי. אני מודה שהייתי קצת חוצפן, כי שאלתי את דורית כמה כסף היא מעריכה שהיא הוציאה בשביל הקניות לחג. תראה, זה רק לשלושה ימים האלה של שבת חג, זה משהו כמו 5-6 אלף שקל, כי זה ממש כמויות גדולות, וגם לא לשכוח שצריך לקנות את כל התבלינים, הכל חדש, צריך לקנות קופסאות חדשות כדי לשים את הסלטים, כאילו זה לא נגמר רק במוצרי אוכל באמת, כי בפסח בגלל שאתה לא יכול להשתמש בקופסה פלסטיק, כי שהיה בה חמץ קודם, אז אתה חייב לקנות חדשים. אז כאילו זה ממש לא נגמר, אתה מתחיל וזה רק מתעצם, הרשימה פשוט לא נגמרת. רגע לפני שממשיכים, אני רוצה לבקש מכם משהו. אם אהבתם את הפודקאסט, אשמח שתדרגו אותו באפליקציה שלכם, וגם תעשו לי עוקב. הסיבה שאני מבקש מכם לעשות את זה, היא שזה עוזר לי לקדם את הפודקאסט, ולהגיע לעוד אנשים. ועוד דבר, אני שמח לעדכן אתכם שפתחתי גם חשבון בפטריון. את הפרטים שלו תוכלו לראות באינפו של הפודקאסט. דרך הפטריון תוכלו לתמוך בפודקאסט, לקרוא את התמלול המלא של הפרק, וגם לקבוע איתי שיעורים פרטיים אונליין. אל תדאגו, אתם לא חייבים לעבוד קשה. אפשר סתם לשבת ולדבר בעברית. זה יהיה לנו ממש כיף. אז תזכרו את כל זה, כי עכשיו אנחנו חוזרים לפרק. ומקום במקרר יש? יש לי 2 מקררים, יש לי 2 מקפיאים, בגלל שאנחנו משפחה ברוך השם גדולה, אז אנחנו באמת צריכים שיהיה לנו מקום אחסון, אז יש לי 2 מקפיאים ו2 מקררים גדולים, וכן, ואנחנו משתמשים בהם, והם ברוך השם מתפוצצים בערב החג. שאלתי את דורית, מה לדעתה הוא האתגר, זאת אומרת הקושי, הכי גדול בהכנה של הבית לארוחת החג? אחד, לסיים כאילו את הניקיון של המטבח, להיות כאילו ארוחה לזה שאתה בעצם מתחיל לנקות ומארגן את זה, לפני כשאתה מתחיל לבשל, כאילו עוד לפני שהתחלתי עם הקניות, עוד לפני, אני צריכה שהכל כבר יהיה נקי. הניקיון זה אתגר, כי גם אני עובדת משרה מלאה, וגם לחזור ולהתחיל לנקות, וזה לא ניקיון כבר שהוא רגיל, זה לא להעביר סמרטוט, זה באמת הרבה יותר מזה. אז זה אתגר. שאלתי את דורית, אם יש לה קצת טיפים, זאת אומרת עצות, איך לעבור את ההכנות לחג הפסח בשלום. אז קודם כל שמחה על זה שאנחנו ברוך השם בריאים, אנחנו יכולים לעבוד, אנחנו לא מוגבלים, על זה צריך להגיד תודה, וזה נותן הרבה כוח שאתה יכול לעשות ולא תלוי באחר. וכמובן, לעשות כאילו תיעדוף, להגיד מה היום אני יכול לעשות ולהקשיב לגוף. אם היום אני עייפה, אז אני לא אעשה עכשיו, אני אדחה את זה למחר, ומחר אני אקום ב5 בבוקר, ואני אעשה. וכשאני ארגיש שהגוף שלי שוב עייף, אני ינוח, גם אם אני צריכה לצאת אז שעה או שעתיים לפני מהעבודה, כי אני מרגישה כרגע שאני עייפה, אז אני אעשה את זה. פשוט להקשיב לגוף. אני אעשה דברים בצורה שהיא כיפית, ולא שזה יהיה משהו מאוס, כי להתכונן לחג זה משהו טוב, זה לא עונש. איך זה בשבילך לארח בחג את ההורים שלך? יש איזו התרגשות מיוחדת?
זו חוויה מאוד טובה, זו חוויה כיפית, שאני מצליחה לעשות להם את אותה חוויה שהייתה להם כצעירים, שהם יכולים ליהנות מהמאכלים שהם רגילים ומההוואי שהם רגילים אליו, אז זה מאוד משמח אותי. יש לכם איזה מסורת משפחתית מיוחדת לליל הסדר? משהו שרק אצלכם במשפחה עושים? כן, יש לנו, אנחנו מתחילים ככה את ההגדה בשירה, וככה מתחילים לקרוא, ואז באיזשהו, ככה באמצע ההגדה, תמיד יש איזה מישהו מהבנים הצעירים, שכאילו אנחנו תמיד שומרים לו איזשהו כמו סדין כזה, או משהו שהוא כאילו הוא מגיע והוא שואל את הקושיות, איזשהו משהו כזה שהוא גם מצחיק, והוא גם חוויה, זה משהו שהילדים זוכרים את זה ממש כמו הצגה קטנה. משהו שממש ממש מאז שאני הייתי ילדה, אני זוכרת את זה גם בבית של הסבים שלי, ממש אנחנו זוכרים את זה כאיזה משהו שהיינו מחכים לו כל שנה. ויש אפיקומן אצלכם? יש אפיקומן בוודאי, ויש גם פרס לאפיקומן. איך מסתדרים עם זה שיש כבר, אני מניח, לא מעט נכדים ואפיקומן אחד? אז זהו, אז יש לנו 3 נכדות, והאמת שהם מאוד רבים על האפיקומן ועל המתנה, אבל אנחנו מביאים גם לאלה שלא מצאו את האפיקומן, אנחנו מביאים מתנה, היא לא באותה רמה של המתנה של מי שמצא את האפיקומן, מתנת ניחום. פסח הוא חג משפחתי, שכולם נמצאים בו לא מעט זמן יחד. הרבה פעמים זה גם יכול להעלות אמוציות בין אנשים. זאת אומרת, ריבים ומחלוקות בין בני המשפחה. גם לכם לפעמים יש משהו כזה? או שזה פוסח עליכם? ברור שיש, אני לא חושבת שיש היום משפחה שהאינטריגות פוסחים עליה, זה באמת צריך להיות יחיד סגולה שזה יקרה. אבל באמת כשהמשפחה היא מאוחדת, אז במיוחד בחגים משתדלים מאוד לשמור על אחדות ועל אחווה, וממש משתדלים לא להיכנס לפינות. אני בכל אופן תמיד אומרת, מה שכאילו צריך לקרות יקרה, ואנחנו נעשה את המקסימום לעשות טוב. אנחנו פחות בקטע של לעשות אינטריגות או ויכוחים, יותר במקום של סלחנות, יותר במקום של וטרנות ולאחד. מאוד קל לקלקל, לתקן הרבה יותר קשה, והעבודה היא יותר קשה, אז אנחנו בוחרים לתקן. יש לך איזה אולי עצות למי שמארח בפעם הראשונה סדר פסח בבית שלו? כן, אני חושבת שמי שמארח בפעם הראשונה, שיעשה את התבשיל שהוא הכי בסטי בו. בסטי זה בא מאנגלית. דורית בעצם התכוונה שכל אחד יעשה את התבשיל או את המאכל שהוא הכי טוב בו. וגם מה שאפשר לקנות בכסף, אז לעשות את זה, כי לארח באמת פעם ראשונה כמות אנשים יכול לגרום לבן אדם להגיע מאוד שפוף לליל הסדר, כאילו לחג, ובמקום ליהנות זה כאילו ממש יצאנו ממצרים, וזה משהו שגם אני חושבת צריכים לשים עליו דגש. אז בפעם ראשונה תכנון, דבר ראשון. דבר שני, לא להיות גיבורים ולהגיד לא, אני אעשה הכל, אני אעשה הכל. בן אדם עוד לא מכיר את היכולות שלו, הוא באירוח של הרבה אנשים. ואז באמת מה שקורה זה גדול עלינו ואנחנו נופלים ברוח, אנחנו נופלים בכוח. אז צריך לעשות את זה בחוכמה. לסיכום, ביקשתי מדורית את המתכון המפורסם והאהוב שלה לחרוסת. חרוסת כזאת טעימה שבלעדיה אף אחד במשפחה שלה לא מוכן להתחיל את הסדר.
אז כדאי לכם להוציא עט ודף ולהתחיל לרשום. אז מתכון לחרוסת ביתית בנוסח מרוקאי. אנחנו ניקח 200 גרם שקדים אגוזי מלך לא קלוי. זאת אומרת אגוזים טריים, כאלה שלא אפו אותם בתנור. 200 גרם צימוקים לבנים, ו200 גרם תמרים מגולענים, לא תמרים מגולענים שכבר מגיעים בוואקום, תמרים שלמים שהוצאנו להם את הגלעין. גלעין זה החרצן, החלק הקשה שיש בתוך הפרי. אנחנו ניקח את כל המוצרים האלה, ונטחן אותם במכונת בשר. לא נקלה, פשוט נטחן אותם במכונת בשר. למי שאין מכונת בשר, אפשר לעשות את זה במג'י מיקס. אחרי שטחנו את הכל, אנחנו קונים סילן, שהוא סילן טבעי, ללא סוכר. אנחנו נשפוך ממש כמעט צנצנת שלמה של סילן. הצנצנת הגדולה זה 400 גרם. ואנחנו נטבל את זה בקינמון, ציפורן, וזנגביל. זה נגיד כף וכף, מכל אחד מהתבלינים האלה. נערבב את זה טוב טוב טוב, ונשים את זה בצנצנת. ככל שאנחנו נשים יותר סילן, ככה זה יהיה יותר דליל. אם אנחנו רוצים את זה סמיך יותר, אנחנו נוריד מכמות הסילן. דורית אומרת שאם רוצים כמות קטנה יותר, אז אפשר פשוט לחלק את הכל בחצי. אבל מהניסיון שלה, לא כדאי להכין מעט, כי בסוף הכל נגמר. אני פשוט מכינה 200 גרם מכל דבר, כי גם אני קצת מחלקת לבני ביתי וקצת לשכנה, אבל גם הילדים שלי מאוד אוהבים לאכול את זה גם אחרי ליל הסדר. אז אני מכינה כשיהיה בכלל לפסח, כי זה יוצא כמו ממרח פירות יבשים כזה, זה ממש טעים. אז אחרי שיש לנו מתכון מנצח לחרוסת, שאלתי את דורית שאלה אחת אחרונה. מה היא רוצה לאחל לכולם לקראת חג הפסח? טוב, אז אני אאחל שהשנה נהיה כולנו מסובים, כולל החטופים שנמצאים בעזה, ושכל המשפחות יתאחדו מתוך שמחה ומתוך אהבה, ונגיד שנגיע לליל הסדר לא כעבדים, כבני חורין. אני רוצה מאוד להודות לדורית לוי המקסימה על השיחה המעניינת הזאת, ולהצטרף כמובן לאיחולים שלה. אני מקווה שהצלחתם לעקוב אחרי השיחה שלנו, וגם למדתם קצת דברים חדשים. אז שיהיה לכם ולבני משפחותיכם חג פסח שמח, מלא באהבה ואור. ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.